הדבר המדהים הוא שיש טיבי בעברית ויש טיבי בערבית. כאילו שני אנשים שונים לחלוטין. ואני רוצה לשתף כאן במה אמר חבר הכנסת טיבי, לא כאן על הדוכן בעברית, אלא מה הדברים שהוא אמר בערבית. חבר הכנסת טיבי אמר בנאום השהידים את הדבר הבא. בהיסטוריה של העמים ובמאבקיהם, השהיד הוא שיא התפארת. אין ערך נעלה יותר מאשר השועדה, השהיד הוא אשר פורץ את הדרך ומסרטט בדמו את הדרך לחירות ולשחרור. חבר הכנסת טיבי בערבית. בשונה כמובן מחבר הכנסת טיבי בעברית. עוד ב-2008, אנחנו עכשיו נלחמים מול חמאס וחיזבאללה, אבל כבר ב-2008 אמר חבר הכנסת טיבי בריאיון בערבית, אני מדגיש כי ההתנגדות לכיבוש היא אפשרית, מותרת, ויתר על כן, היא אחת הזכויות של עמים הנתונים תחת כיבוש, כפי שפעל חיזבאללה וניצח בהתנגדות שלו. שוב, חבר הכנסת טיבי בערבית משבח את חמאס, משבח את חיזבאללה ונותן לגיטימציה למעשים של חמאס וחיזבאללה. אחרי זה כאן על הדוכן עומד ומדבר בעברית כאילו אוהב ישראל. רק לפני שנה, בטקס חלוקת תארים באוניברסיטת ג'נין, רגע אחרי מבצע בית וגן, בו נהרג לוחם צה"ל במלחמה מול ארגוני הטרור, עומד חבר הכנסת טיבי ואומר, אני כאן כדי להגיד לרופאות ולרופאי השיניים של ג'נין, שזה בעצם ההתמחות שלכם. ביחד, בואו נעקור את הכיבוש מהשורש, כי צריך לסיים את הכיבוש הזה. באפריל 2018 השתתף חבר הכנסת טיבי בערבית באירוע של הרשות הפלסטינית שהוקדש לכבוד המחבל מרואן ברגותי, שהורשע ברצח 5 ישראלים. למרואן ברגותי קרא חבר הכנסת טיבי, המפקד, הסמל, הלוחם והחבר. שוב, טיבי בערבית. על הדרך הוא שיבח עוד מחבל, את אבו ג'יאד, מפקד היסטורי כביר, ככה הוא קרא לאבו ג'יאד, מישהו שאחראי על רצח עשרות יהודים וחוסל על ידי מדינת ישראל. לחמאס הוא קרא רק בשנה האחרונה, וזה אגב בעברית, פלג לגיטימי שרבים בעם הפלסטיני בוחרים בו בקלפיות. פלג לגיטימי, ככה הוא קרא לארגון חמאס. וחוסל על ידי מדינת ישראל. הוא יושב פה בכנסת, כן? נכון, מתקן אותי יושב הראש, טוב שכך, שחוסל אבו ג'יאד, נכון. בעולם מתוקן, אדם כמו חבר הכנסת טיבי שעומד כאן ומדבר בעברית כאילו איזה אוהב ישראל ומוסלמים שמצילים יהודים, בעולם מתוקן הוא היה יושב בכלא לשנים ארוכות, או לכל הפחות היה מגורש מהמדינה הזו. אבל לצערי, בחוקי ההתאבדות שבהם אנחנו נמצאים, הוא מכהן כבר עשורים כחבר בכנסת ישראל. אבל רבותיי, זה לא אומר שמישהו בבניין הזה צריך להיות חבר שלו. כל דיל עם חבר הכנסת טיבי, כל דחקה עם תומך הטרור הזה, שרק שבוע שעבר קרה כאן על הבימה לחיילי צהל, אנשים שמבצעים טווח עם וחרפה מוסרית ומבצעים ערבה, כל דחקה עם האדם הזה, כל דיל איתו היא יריקה בפנים של חיילי צהל. כל אחד שמדבר איתו וצוחק איתו כאן בצד או בפרסה או בוועדות או סוגר איתו דברים, יורק בפנים של חיילי צהל. תודה. וחבר הכנסת טיבי, הוא יצא כאן מהאולם, אבל אנחנו עוד נמחק לך את החיוך.